חדשות ספורט יום שישי 25 באוגוסט, מכבי תל אביב ניצחה 4-1 את צ'ליה במשחקו האחרון של דניאל פרץ במכבי תל אביב. הוא עובר לביירן מינכן. הוא בגרמניה עובר היום בדיקות רפואיות ואחר כך צפוי לחתום. נאחל המון בהצלחה לשוער האדיר המצוין והגדול מהחיים ולהישג הענק והגדול הזה. והגדול מהחיים הזה שהוא ישחק בקבוצת ביירן מינכן. דניאל פרץ עובר לקבוצת ביירן מינכן ואתמול ערך את הופעתו האחרונה במדי מכבי תל אביב בניצחון מכבי תל אביב בשלב הפלייאוף של ליגת הקונפרנס 4-1 על צ'ליה הסלובנית. כבשו למכבי תל אביב ערן זהבי 3 שער ודור טורצ'מן קומלין בשבוע הבא בסלובניה. כדורגל, אתמול בליגה הלאומית במחזור הפתיחה איחוד שפרעם הפסידה 0-1 לראשון לציון. יפו ניצחה 5-1 את עפולה. קריית שמונה ניצחה 1-0 את עכו. טבריה ניצחה 1-0 את נס ציונה. כפר קאסם הפסידה 0-3 לרמת השרון. כדורסל אליפות העולם בכדורסל נפתחה היום. קנדה הביסה את צרפת 95-65. אנגולה הפסידה לאיטליה 67-81. מצרים הפסידה לליטא 67-93. הרפובליקה הדומיניקנית ניצחה את פיליפינים 87-81. גרמניה ניצחה את יפן 81-63. לטביה ניצחה את לבנון 109-70. מקסיקו הפסידה למונטנגרו 71-91. פינלנד הפסידה לאוסטרליה 72-98. עד כאן ספורט שבת, שלום לכולם, להתראות.